וצריך לזכור שהקבוצה הזאת כבר עשתה למכבי סל של השניות האחרונות. 3, 5, 4. כדור של מכבי תל אביב, הערכה. אם זה סל, יש! זה ניצחון של מכבי! 3 נקודות! דורון ג'אמצ'י! סל מדהים! חצי מגרש! סל 3! 78-75! הקהל על הרגליים! איזה סל של דורון ג'אמצ'י! איזה סל! סל כזה לא ראינו. לא יאומן, הוא זרק את זה 2 מאיות לפני הזמזם! ובום! הכדור הזה הולך פנימה! ג'אמצ'י בסל 3 משגע! פשוט משגע! פעולת ההגנה הצליחה, וזה מה שעשה את המצב. הנה עכשיו, תראו, הכניסה הזאת של מספר 5 של מולמרוביץ', ועכשיו מגיע מבצע השנה של דורון ג'אמצ'י. קבלו אותו, תראו מאיפה! 3/4 מגרש. 3/4 מגרש, מקו 3 של מכבי, בומבה! איזה סל! איזה סל, איזה סיפור! איזה סל, איזה סיפור, איזה ניצחון! מכבי תל אביב בלי צ'ורצ'יץ', מכבי תל אביב בלי גודס, מכבי תל אביב בלי קנט, עם צ'מברס ביום הרבה יותר טוב, ועם ג'אמצ'י בסל שהוא חגיגה לכל מי שאוהב כדורסל. איזה כיף לראות סיום כזה של משחק, איזה כיף לראות סיום כזה של משחק שהקבוצה שלך